But she has lots to say. Snippets of conversation she has tucked away. Those little scraps she holds on to, well, they don't give anything away. You wish you could hold on to her. Your eyes were a mirror for her. But the mirror has broken. You want a second chance to mend what's broken. But all that's left is the shattered glass of what once passed as love. Reflected love. יוסי בא לפה בצורה כזאת, אף אחד לא יפרוד, אף אחד לא ייכנס, כל פעם אחד ימי מלא. רק שהבעיה היא שמצביעים מפה למישהו. מי היי? נכון, כל הכבוד יואל. יואל הביא את זה אחד. אוקיי. קדימה רינגי. ומה איתן? יוסי, בסדר. אני רוצה להתגבר על איזה מילה. עכשיו הוא מפריע לך. מוכנים? ימינה! אוקיי, אסתי, ראיתי אותך, תכניסי את המקל. ימינה! שמאלה! שש! חמש! ארבע! שלוש! שתיים! אחד! שמאלה! יאללה, ניכנס פנימה! שמאלה! וואו! יאללה, בוא נעשה לכם איזה צ'וקו צ'וקו אחד, קדימה, צ'וקו צ'וקו. לעבור ביניהם! לעבור ביניהם! She's a gentle girl. Her heart is full of rage. But you would never know by the way. שנחגוג לנו עוד 10 שנים. שמונים.